אתמול נסעתי בלילה, וברגע שיצאתי מהיישוב הבנתי שיכול להיות שבכל רגע יכולים לראות בי. ביום שאחרי הפיגוע הקטלני בדרום הר חברון, מפלס החרדה בקרב התושבים גבוה. מתחילת השנה התרחשו יותר מ-120 פיגועי ירי, רובם המכריע, בשטחים. אחרי הפיגוע שהיה אתמול, אני ממש לא מרגישה בטוחה. אני מפחדת, נראה לי שהדרכים חמים וזה בעיה. זה כן קצת כאילו מחשיש ופחות ביטחון. אבל בסוף זה כן כאילו חלק מהשגרה שלנו, זה לא משהו קיצוני ומערער כל כך, זה כן משהו שהוא ביום יום, אז מתרגלים לזה. בעבור חלק מהתושבים שנוסעים בצירים האלה, הנחמה היחידה היא הנשק שהם נוסעים להגנה עצמית. אני לא מרגיש שום שינוי, אני גם לא מרגיש איזשהו סוג של עלייה במתח, לפחות לא מצידי. ומי שנושא נשק, טוב שיסע נשק, אני בעצמי נושא נשק. הלילה הובא למנוחות בת שבע ניגרי שנרצחה בפיגוע. עם סיום הלוויה עצרו תושבים מבית חגי סמוך למקום הפיגוע ופרקו את ההכנות להקמת שתי כיכרות בצומת. הטענה שלהם, נהגים יאלצו להעט בכניסה לכיכר ויהיו חשופים לירי כמו ברווזים במטווח. הייתי רוצה שיתנו עונש יותר חמור לאלה שמפגעים, שיהיה יותר תחושת מוגנות בגוש, שאני לא אלך ברחוב וארגיש שאני יכולה להיפגע או שמישהו קרוב אליי ייפגע כשהוא יוצא מהבית. כן, כמובן שזה מפריע וכמובן שאתה חושב על זה, אתה בן אדם וכל דבר זה, אבל אתה לא נותן לפחדים האלה להשתלט ואתה לא נותן לשום דבר לעצור אותך ולהמשיך הלאה. עם ישראל הוא לנצח, הוא צריך להמשיך בדרך. וזה יהודה ושומרון וזה שלנו. חברים, אנחנו מתחילים. ראשי הרשויות ביהודה ושומרון מחו הבוקר בירושלים נגד מדיניות הממשלה בשטח, וקראו לשרים לשנות את התפיסה הביטחונית שמפקירה לטענתם את התושבים. אנחנו דורשים מממשלת ישראל להחזיר היום את כל המחסומים הביטחוניים, להטיל כתר על כל כפרי המרצחים. אנחנו דורשים לצאת באופן מיידי למבצע צבאי מקיף, בית וגן מלא. אם אתם לא תתעשתו, אנחנו נהפוך את השולחן. לא יכול להיות שיש ממשלה שרואה שיש מי שמשלם לרוצחים של התושבים שלנו וממשיכה לתת לו להתקיים. למרות הביקורת שנשמעת בימים האחרונים נגד מפקדי צה"ל, רבים מהתושבים בשטח מחזקים את המפקדים. יש פה מפקדים פשוט מצוינים, המחת של החטיבה וכל האנשים שמסביב נותנים עבודה, אחרים נותנים פה עבודה קשה, כולם רציניים, כולם נותנים את העבודה שלהם. אני סומך על צה"ל ב-100%, אין לי שום ספקות שהוא יעשה את מה שהוא צריך בשביל לשפר פה את הביטחון כמה שאפשר. תושבים באזור מסרבים לתת למציאות הביטחונית לשנות את שגרת יומם ומבהירים, שום דבר לא ישבור אותנו.